בכל העולם מפחדים מהקורונה, באיטליה, בסין וגם במתחם שרונה מבטלים הופעות אפילו למדונה בגלל הקורונה. לאן כל זה הולך אני לא יודע, בונה, אשתי בבידוד ואני בנסיונה, אין שימורים, יש קור אטומי בדימונה, לא קשור לקורונה. מתי זה ייגמר? בא לי לאכול אדונה, עכשיו לא העונה, סתם חרוס טוב לקורונה, מפטרים בעבודה ואין כסף לארנונה בגלל הקורונה. אין כדורגל, לא רואה את ברצלונה, אין תיאטרון, תשכחו מדזדמונה, אין לאה לברוח כי דרומה וצפונה, יש רק קורונה. תמשיכו לחייך, אל תהיו בדיכאונה, עברנו את פרעונה, עבור גם את הקורונה, השיר הזה נגמר ועוד לא היה פזמונה בגלל הקורונה. אני לא מרגיש כל כך טוב, יש למישהו מים? אה,